חבר'ה, היום נדבר על השינוי כיוון סבסוב. אני אדגים ואז נפרק. יש שתי אופציות לסבסוב הזה. אני אראה את האופציה הראשונה קודם. אופציה א', אופציה ב'. עכשיו נפרק. יש שני תרגילים שאני רוצה שתעשו. תרגיל ראשון, לא נצטרך כדור. אני רוצה שתעמדו מול קונוסים. זה מול קונוס. ותכניסו את הרגל שלכם במקביל למגן. אם הקונוס זה המגן, יש בו ריבוע, אני מכניס ואני מסובב את הגוף ואת האגן. המגן עומד מולי כאן. כשאני מכניס את הרגל, אני עומד במקביל אליו, אני טיפה נכנס בו, בגוף לגוף, ומסתובב עליו. אז אני אכניס את הרגל, ואני אזיז את הגוף, אני אעבור אותו עם הרגל השנייה, ואני אמשיך. אוקיי, תיקחו כמה קונוסים, ותעשו את התנועה. נכניס, סבסוב. נכניס, סבסוב. נכניס, סבסוב, נכניס, סבסוב. שלב 2, נצטרך כדור ונחלק את השלב הזה ל2. למה? אנחנו צריכים לשתי האופציות. אופציה ראשונה תהיה לעשות את הרגל כמובן, כדרור ושימוש ביד אחת. אני רוצה שתעשו, כשאתם מכדרים ואתם מרימים את הכדור, אני רוצה שתשימו את היד בצד הזה של הכדור. ככה אתם לא עושים משיכה, ויש לכם שליטה על הכדור. נדגים עכשיו על הקונוסים, ונמשיך משם. אופציה מספר 2, אנחנו נחליף ידיים. כשאני אשים את הרגל, יד לא נכונה. אני אשים את הרגל, ואז אני אביא את היד השנייה. מה שזה נותן לי, אני יכול להחליט שאני יכול ללכת לפה גם. אני יכול להחליט, אני בא ככה, יכול ללכת לכאן. לעומת זאת, אני יכול גם לעשות את הסבסוב, ויש לי עוד יותר אופציות. ניקח את הקונוסים ונעשה את האופציה מספר 2.